Shalom, shalom, shalom likulam, shalom לעם היהודי, שלום לארץ ישראל, לכל בני ארץ ישראל, שיהיו בכל המגוון של הדת של ישראל, שיהיו חילונים לגמרי, דתי, חרדל, חרדים, מיונז, קטשופ, כל מה שבא לכם. שמעתי את הבשורה הזאת שהולך להיות, אז אני לא יודע אם זה יתקיים או לא יתקיים, אבל שמעתי את הבשורה הזאת קודם כל אני רוצה להגיד לכם שאני לא מבין הרבה דברים בפוליטיקה. העולם שלי זה הספרים שיש פה מאחורה, ואני לא כל כך מבין בפוליטיקה, אני לא גדלתי בזה ולא התלמדתי בזה, ואני לא מכיר את הצינורות של הפוליטיקה. אני מנסה ללמוד, מנסה ללמד ומנסה להבין את מה שאני קורא בספרים. שמעתי את הבשורה שהשלטון הישראלי מבקש מהציבור החרדי להתגייס לעשות צבא. אז כמו יהודי טוב, אני חיפשתי בספרים איך לתרגם את זה, בספרים שלנו, איזה מקורות יש בנושא הזה. אז רציתי לשתף אתכם, עם ישראל וכל היהודים שדוברים עברית, לזה. כמובן, כל מי שקצת לומד, קצת היה בבית ספר יהודי או קצת למד, יודע שיש מושג שכשמשה רבנו היה מרים את הידיים, אז בני ישראל היו מנצחים, וכשהיה מוריד את הידיים, אז לא היו מנצחים, ושלא בחיל ולא בכוח, כי אם ברוחי אמר השם צבקות, זה היה ההפטרה של שבת שעבר. הנושא הזה של המלחמה ושל השם הוא נושא שלם בתורה. רואים שמי שעושה עבירות, מי שעובר עבירות, אפילו אם אתה מדבר בין ישתבח לברכו, אתה פטור מלעשות צבא, אתה פטור מלעשות מלחמה של השם. למה? כי אתה חוטא, אז זה מסוכן שאתה תעשה מלחמה, כי יש לך עבירות מעליך. המלחמה זה בתורה, בספרים, אני לא חושב שיהיה מישהו שיוכל להכחיש את זה. בספרים רואים שמי שהולך לצבא של השם, הוא היה רק מאוד מאוד ירא שמיים, ומאוד מקפיד על עצמו. מאוד מקפיד על עצמו, זאת אומרת שהוא היה דואג לא לדבר, לא לעשות עבירה קטנה, לא לדבר לפני ברכו, בן אדם שמאוד מקפיד על עצמו. זה דבר שאני חושב שאי אפשר להכחיש, זה עובדה. אז העניין הזה עניין אותי, כי אני אומר לעצמי שאם השלטון של ישראל, אני לא יודע איך קוראים לזה, אני אמרתי לכם שאני לא מתמצא בפוליטיקה, בית משפט עליון או בג"ץ או אני לא יודע, אבל אם השלטון הישראלי מבקש מהחרדים לעשות צבא, אני רק רוצה להגיד לכם שאפשר להסתכל על זה בכמה אופנים. אפשר להסתכל על זה כעונש, אבל אני חושב שזה יהיה טיפש לחשוב ככה, כי אנחנו מכירים את הפסוקים שלנו, אנחנו יודעים שכתוב שכל פעל השם למענהו, כל מה שהשם בורא זה לכבודו, ותמיד מחפשים כבוד השם בכל מה שאנחנו עושים. גם כשקונים עגבניות בסופר, מחפשים לעשות את זה לכבוד שבת קודש. אני זוכר שכשהייתי בכולל, הייתי גר בברכפלד, הייתי לומד בקריית ספר וגר בברכפלד, ויש לי זיכרון כזה שהיה אחד שהוא היה לוקח עגבניה, אז כל עגבניה שהיה לוקח הוא היה אומר לכבוד שבת קודש, לכבוד שבת קודש.
זאת אומרת שאנחנו מדברים על אנשים שמאוד מקפידים על עצמם ובאמת רוצים להקפיד על עצמם ולחפש כבוד השם בכל מקום. אז מי שמסתכל על הדבר הזה כעונש, אני חושב שהוא טיפש. כי זה הזדמנות. אולי בתת מודע של השלטון הישראלי, הם יהודים האנשים האלה ויש להם משהו ניצוץ יהודי שדורש את השם. גם אם זה כאילו, אם זה דומה, אם זה מריח קצת מצווה שלו לשמה, שהם רוצים לעשות רע ובסוף זה מצווה, כי זה הולך בדרך של התורה, שהיהודים, שהחרדים, שמי שבאמת מפחד על השם ומרגיש את השם בכל מה שהוא עושה, הוא עושה צבא, זה הדרך של התורה. אז פה הם הולכים לעשות משהו שהוא ממש דרך התורה. וזה מעניין, ואני חושב שהציבור החרדי, אתם תדעו לחפש את הקדוש ברוך הוא בזה, כי זה פשוט, זה ברור, זה כתוב בכל הספרים, כל פעם שבחז"ל ובתורה מדברים על הנושא של המלחמה, רואים רק הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא. יש 1001 פסוקים שמדברים על זה, השם איש מלחמה, זה השם שהוא עושה את המלחמה, זה מה שהוא אומר לעמים שמגיעים לבקש זכויות, רואים את זה בהתחלה של מסכת עבודה זרה. הקדוש ברוך הוא אומר להם, מה אתם עשיתם מלחמה? זה אני עושה מלחמה, השם איש מלחמה. אז אתם החרדים, אתם תדעו לחפש, לקחת את הנקודה רוחנית שיש בזה. אני ראיתי מאירי, המאירי מפרפיניאן, שבנושא הזה, בסוגיה הזאת של עבירה לשמה או מצווה שלא לשמה, זה נושא שנמצא בגמרא בנזיר כ"ג עמוד ב'. אני רק רוצה להקריא לכם משפט אחד של המאירי, איך שהוא מגיש את זה, איך זה האנשים שהם יראי השם. אז הוא אומר, יש פסוק בהושע שכתוב, כי ישרים דרכי השם, צדיקים ילכו בם ופושעים ייכשלו בם. הדרכים של השם הם ישרים, מי שהוא ישר הוא הולך בזה, מי שהוא לא ישר נכשל בזה. והוא אומר, המאירי, רצוני לומר שהצדיקים עושים אותם לשמן. הצדיקים עושים את המצוות לשמן. מה זה אומר לשמן? עד שמשיגים מעשייתם כבוד בוראם. זאת אומרת שהצדיקים הם לוקחים את המצוות ועושים אותם לשמם, זאת אומרת שהם מחפשים את הכבוד השם בזה. כשהם קונים עגבניה, כשהם מניחים תפילין, כשהם שמים ציצית או מזוזה, או כל המצוות היומיומיות, כל המצוות של התורה, כשהם עושים אותם, הם מחפשים כבוד השם בזה. איך אפשר להגדיל שם השם, איך אפשר לכבד השם. וזה מעניין כי אתם הציבור החרדי, אתם תדעו לעשות את זה. זאת אומרת שגם עם כלי נשק ביד, אתם תדעו לחפש את הקדוש ברוך הוא בזה. ואז אני חושב שזה זמן היסטורי, זה רגע היסטורי בהיסטוריה של עם ישראל. למה? כי אנחנו רואים שממש השלטון היהודי במדינה של היהודים, אחרי 70-80 שנה, דורש מהחרדים עזרה. זאת אומרת שבתת מודע שלהם, אולי אני לא חושב שצריך להפגין או להגיד להם שהם רעים. אני לא חושב שהם רעים, אני חושב שזה ניצוץ של קדושה מהאנשים האלה, שיוצא לאור בלי שהם יודעים בכלל. זה מה שנפלא בזה. אז צריך להגיד להם, עליהם, שמתוך שלא לשמה בא לשמה. עכשיו הם עשו מצווה שלא לשמה, אולי שלא לשמה, אולי כן לשמה, אני לא יודע, אבל גם במקרה שזה לא לשמה, צריך להתפלל לזה שגם האנשים האלה יעשו אחר כך מצוות לשמה. כמו שהציבור החרדי ידע לעשות מהדבר הזה של כל הנושא הזה של מלחמת השם וצבא באמת חיל השם. מה שצריך להיות מודע בזה, זה שהרגע הזה, הזמן הזה, אני חושב שזה ייקח זמן מה, הדברים לא נעשים מהיום למחר. אבל אנחנו צריכים לדעת שעצם זה שמישהו
חרדי, מישהו ירא שמיים, לוקח נשק ונלחם נגד האויבים בשביל להגן על ישראל, זה מסמל דבר גדול. זה מסמל בדיוק את מה שכתוב בכל הספרים שיש פה מאחורה. זה מסמל שיש יהודי בעולם, יש יהודי ירא שמיים, והוא נלחם בשביל לקיים את התורה שלו. זה דבר גדול. אנחנו צריכים להיות מוכנים לזה. צריך לקחת את זה בכיוון הזה, אני חושב שזה הכיוון הנכון, לכן עשיתי את הוידאו הזאת, כי חשבתי על זה. יש צד מפחיד קצת, כי אנחנו יודעים שאנחנו בגמר, זה ריח של גמר, שאי אפשר כבר לשחק. פה זה ממש, יש את התורה, יש השם, יש חיל השם, שניגש עם הציצית, עם התורה, עם הספר תורה, ובאופן חריף. ב-20 שנה האחרונות היה פלוגות של יותר דתיים, יותר חרדים, קצת אווירה אחרת. הרגשנו את זה אחרי 7 באוקטובר, שהיה בישיבות עשו ציצית, היה כל מיני דברים שמראים שמשנים את הכיוון. אני רואה שזה ההילוך הבא שהשלטון הישראלי מפעיל היום. אני רואה את זה כדבר טוב בשביל עם ישראל. יש רגעים קשים שהולכים להיות, כמו שכתוב, שאם יש מלחמת גוג ומגוג, הולכים להיות זמנים לא פשוטים, ואנחנו צריכים להתפלל את מה שאנחנו שרים בשבת, מחבל משיח יוצאנו לרווחה, שאנחנו, בעזרת השם, שיהיה הכי פחות נזק שאפשר בשבילנו, ושנוכל להינצל לרווחה, ושעם ישראל ינצח. אני מאמין לזה, כי אנחנו מאמינים בתורה, אנחנו יודעים שבסך הכל הקדוש ברוך הוא יסדר את העניין, ועם ישראל יחזור לארצו, ויבנה בית המקדש, וזה מה שהולך להיות. אז אני אומר לכם, חזק ואמץ לכל ארץ ישראל, תתחזקו, תאמינו בשם חזק, ונתקדם ככה. תודה רבה.